ומשוטט יום אחר יום, ללא מטרה, ללא תכלית, מחפש מה לאכול, איפה להניח את הראש, ואחרי הכל להילחם נגד פיתויי הרחוב, פשוט לשרוד. מאות נערות נושרות נתונות במצוקה, נאלצות לעזוב את ביתן ולחפש להן קורת גג. לרוב, הרחוב הופך להן לבית. זה לא רק לשתת ברחובות, זה עניין גם שאני לא מצליחה להיות בעבודה כי אני יודעת שאין לי איפה לישון, אין לי איפה לגור. אני רק נגמר שבת, מוצא שבת, אני רק חושבת על איפה אני אהיה שבת הבאה. כאילו, אני כל היום חושבת איפה אני הולכת לישון, איפה אני הולכת לגור, איפה אני הולכת לאכול, איפה אני הולכת לשתות, מאיפה אני הולכת לממן את עצמי. שירה, מיכל, אינן יחידות. מי נמצא שם בשבילן? לדאוג לשלומן? עמותת עלי נהר בראשות הרב יאיר נהרי שמה לה למטרה לדאוג לאותן נערות נושרות מכל מקום שהן, ובשנת תש"ע הקימה למענן את בית נעמי, בית חם, נעים ואוהב, עם צוות תומך ומסור מכל הלב. בית נעמי הוא לא מוסד חינוכי, הוא בית חם שנותן מענה לנערות נושרות מבתים חרדים בכל לימות השנה, כולל שבתות וחגים. פתאום אתה מגלה שיש לך בית, מקום להניח את הראש, אוכל חם, יש עם מי להתייעץ, לפרוק את הכאב, כל מה שעובר עליך. יש מי שיקבל אותך כמו שאת, וייתן לך את הלב שלו תמיד, בכל מצב, וידאג לעתיד שלך עד שתתחתני בעזרת השם. כל כך הרבה תלאות הנערות הללו עוברות עד שמגיעות לבית נעמי, שזה פשוט לא יתואר. מה שמייחד בעצם את בית נעמי ולשמו הוא קם, זה הדאגה לעתיד הבנות. חוץ מהצרכים הבסיסיים שיש לכל נער ונערה, בית נעמי מלווה את הנערות על ידי צוות מקצועי עד ליום החופה ממש וגם לאחר הנישואים. בעיקרון החשיבות של להגיע לטיפול זה לתקן טראומות שהם עברו. על אף הקשיים הכלכליים, הנהלת בית נעמי עושה ככל יכולתה לתת לכל נערה ונערה פינה חמה. בית נעמי אינו מתוקצב על ידי שום גורם ממשלתי, והוא נבנה מתרומותיהם של בעלי חסד המאמינים כי לכל ילד הזכות לגדול בבית חם ואוהב. שבטי ישראל הודיעה נאמנה, יש מוסד קדוש בשם בית נעמי שמטפל בהרבה בנות שלא יצאו חס ושלום לדרך אחרת, והוא מקרב אותם לתורה, למצוות, והם הולכים בדרך ישרה, מחנך אותם לתורה. שצריך עכשיו מי שיחזיק במוסד הזה, מוסד קדוש, מוסד טהור, מוסד שמוציא נפשות, וכל מי שעוסק לעזור לדבר הזה, הקדוש ברוך הוא יציל אותו, ישמור אותו, יחיה אותו, יקיים בו הפסוק, עת חיים היא למחזיקים בה, פתאום חיה מאושר, לנחד החינועם, תקול שנים רבות, נעמות וטובות, ואתם מדלקים באדמה אלוהיכם, חיים כולכם היום. הרב ברך אותנו בעזרת השם להצלחה, שנצליח אותך. אמן, אמן, אמן.